בעשורים הבאים עתיד רב ייקח חלק פעיל בהגנה על מדינת ישראל ועל המרחב הימי שלה. טוב שהיא פועלת עמוק יותר, רחוק יותר, וזמן ממושך יותר במצלול מתחת לכתפי המים. רואה ובלתי נראית. מעל הכל, צי הצוללות שלנו משמש להרתעת האויבים ששואפים להשתילם. הם לא ישיגו את מבוקשם. הם צריכים לדעת שישראל מסוגלת לפגוע בעוצמה רבה מאוד בכל מי שמנסה לפגוע בה.